לכם ילדים ילדות, כאן אנחנו במיינקראפט. פרק רביעי, כן, וכאן איתנו מאור. מאור, תציג את עצמך. שלום יוטיוב, אני מאור ואני העוזר היום של אלמוג. אני לא יודע אם שומעים אותו, אז מאור... מדבר מהבית שלי. כן, הוא מדבר מהבית שלו, אז אנחנו מדברים בטלפון. זה הבית של גברת פאף, טלוויזיה. זה. תראו משהו, למה זה נפתח לפה וזה נפתח לפה, זה מוזר. יש כאן עלייה. מה? מה, מאור? מה? לא יודע, כמה זמן שייקח. זה המיטה של גברת פאף. כן. זה דלעת סתם. כן. מאור אומר שתעשו לייק ותעשו צפיות, ואל תעשו לא אהבתי, תעשו רק אהבתי. זה מה שהוא אמר. זה מה שהוא אמר, לא אני, אוקיי? זה הבית של סנדי. בבית עץ אין כלום. די מאוד. זה מסעדת הסרטן הפריך. זה האויב של מסעדת הסרטן הפריך. זה המעבדה של פלנקטון. זה השלט. מאור, מה רצינו להראות להם גם? איזה? כן. רצינו להראות לכם גם את רוק בוטום, שבאיזשהו פרק פטריק ובובספוג נפלו אליה. זה עולם הכפפה, זה מכירת כרטיסים, זה גלגל ענק, זה הרכבת שפטריק ובובספוג מפחדים ממנה. זה הרכבת הזאת, פטריק ובובספוג פחדו ממנה, שעוד תינוק היה איתם, כן? וכשאנחנו עליה היא הופכת להיות יותר מהירה, ואז היא נתקעת. כן? יש גם את זה שזה תופס אותך וזה מסתובב אותך, עושה לך סחרחורת. זה הרכבת. יש כאן עוד הרבה דברים. בואו אני אראה לכם כאן את רוק בוטום. רשום כאן You left bikini bottom. זה רוק בוטום שהם נפלו. היוצר של המפה רשם בטעות בס במקום בס, שזה אמור להיות עם S. כאן זה המקום ששכחתי איך קוראים לו. זה השירותים של הבאים, כן, אין אף אחד, לא להיגאל. כאן זה השירותים של הבנות, אני לא רוצה להיכנס. כאן זה לפידים, טרפים, שלפוחיות כאלה, מה שזה לא יהיה. בועות אוויר, מה שזה לא יהיה. זה לא יודע מה זה. זה הספינה של עמרי המעופף. כן, זה הרים, סתם הרים. כן, קניון. רגע שזה איתן את העולם. רגע. אוקיי. זה הבית ספר לנהיגה שבובספוג תמיד לא מצליח בו. עושה טעויות. זה הבית של בובספוג. זה הבית של מקרב. זה הבית של סקווידוויד. וסקווידוויד באמת נמצא בבית. בואו נבדוק באמת. אם הוא יצא, אני לא יודע אם הוא יצא. סקווידוויד לא רע. מאור. הנה סקווידוויד. הוא יצא פשוט מהבית. סקווידוויד. כנס לבית. מאור ניתק איתנו.
ניתק איתנו. אולי בטעות נלחץ לו לנתק. רגע, נתקשר אליו עוד פעם. הנה, רגע, הוא מתקשר. מאור! מאור! היה לך, לחצת בטעות על לנתק. כן, זה טעות, סליחה. אל תדאג, הצופים לא ייכנסו עליך. זה הבית של בוסקול. שמתם לב אוי, לא מתחיל לילה. טוב, אין מפלצות. בכוונה עשיתי כי הם הרסו את הדלתות והכל. זה הבית של פטריק. שמתם לב, בכוונה הם עשו את השביל הזה, בגלל שבובספוג הוא מעצבן, וזה מעצבן כמוהו. אז כן. אנחנו יכולים לראות את בובספוג. לא יודע למה הוא שמו את הידיים פה. אני הייתי שם את הידיים פה. זה הבית חולים, זה החנות צעצועים. וזהו. אז... ונראה לי שהראיתי לכם את זה. מאור, הראינו להם כבר את התולעת? לא. אם הראינו לכם את התולעת, אז טעות שלנו. טעות בזה, בעריכה. טעות שלנו. אז זאת התולעת שפטריק ובוקספוג נכנסו אליה לפה באיזשהו פרק. הם חשבו שזה מערה שזה. אז למערה הזאת הם היו צריכים להיכנס, למערה הענקית הזאת. אין בה כלום, בגלל זה סימנו אותה, בגלל שזאת באמת המערה. וזהו. אז ויש גם את החוף ים. רגע, אני אראה לכם. רגע. יש גם את החוף ים, שיש בו הרמת משקולות. מה זה? מה זה? חשבתי זה דלת. איפה אני לא מוצא את החוף ים, מאור. מאור. אני לא מוצא את החוף ים. מה אני אעשה? בחוף ים יש הרמת משקולות כזה, כאילו, וזה. אז כן, זהו. אז